מבחינת העבודה הסיעתית, מבחינת העבודה הפרלמנטרית, בכנסת הבאה אנחנו נראה את עוצמה יהודית כמפלגה נפרדת מהציונות הדתית, או שתעבדו כן ביחד? וידוע שאנחנו בלוק טכני, כמובן שנעבוד בשיתוף פעולה, כמו שעבדנו בשנה וחצי האחרונות, שיתוף פעולה מלא, יש לנו הדדיות ויש לנו הערכה, ואנחנו חברים טובים שלי מאוד בציונות הדתית, אבל אנחנו בלוק טכני איתם, זה לא סוד. כן, אז זה בהחלט יהיה מעניין. אני אשאל בזהירות, חבר הכנסת המיועד וסרלאוף, אתה גם תישא בתפקיד שר, כך זה מסתמן? אני ממש משתדל לא להיכנס ולא לתפור חליפות, למרות שקניתי חליפה. אתה חייב שתהיה לך חליפה. חליפה בלי תיק. אז אנחנו מחכים למשא ומתן שיבשיל בעזרת השם ונשביע ממשלה בקרוב. אני יודע שאני, כל תפקיד שאני אעשה, אני אמלא אותו במלוא החריצות והנאמנות והמסירות, כפי שעשיתי עד היום כמנכ"ל המפלגה. ובעזרת השם, בסייעתא דשמיא, למלא שליחותי נאמנה, מתוך אחריות גדולה לציבור.